שאיש לא הבין, שאיש לא תפן. ורקעת באולם, רבייך מקשיבה, הוא בוכה בשבילו. על מה בוכה, שאם זה גיטר או לא, קצת חלום. רק אחרי השירים אקח אותה, עד נראה צעירה. אירוע של עיר דנשם בודדים, כן, הרוח נושבת עירה. וסדרן מנומנה מקיבוץ בגליל אחד, שעזר את הכל. נשאר השעה ואתה אני, שבכית ואין לך שעות. כך עובר לו יום ועוד יום, וחיים הוא השמש, היא עוברת אותנו נמות. כמה ימים שמצבת מלא להרבה אנשים שואלים טוב במי מדובר ועל מי נכתב השיר ורוקן באולם לבדל מקשיבה לראות אולי נרדם לא רואה את עינייך אני עסוק באור עסוק בלהיות זמן רק אחרי השירים אקח אותה הצעירה בסדים גיבורים עם פרופיל מוצלח כן, גם שלך נראה לא יש במה מעוניין מדיזינגוף אם הוא יאמר לך שיש לך עתים תגידי לו כן, את יודעת זה בלוף החיים לא דומים לסרטים ואתם שונים חשבון המסמי תהיה אולי לא תהיה אופה ורקעת באולם תשתם כדי לבכור אז הגע לכאורה ואולי אז אקום ואגש ונבכור שהסוף לא יהיה כל כך רע Thank you.